יש עוד, לא, בסדר, לא, לא התכוונתי שזה יותר מעמוד אחד. טוב, לא חשוב. אנחנו נמצאים בספר במדבר, והרעיון הוא, התורה, אנחנו רואים בתורה בעצם שהתורה היא כל כולה נגד המדבר, נגד מציאות של מדבר. זאת אומרת, מציאות, לפחות מה שהמדבר מסמל, תוך המדבר מסמל התבודדות, תוך רק התנתקות, כלומר, רק שקיעה בדברים רוחניים. המדבר מסמל שקיעה בדברים רוחניים, ובעצם אנחנו רואים ש... גם במדבר, פרשת במדבר, אנחנו רואים שזה יש מפקדים, יש דגלים, הפוך ממדבר. זאת אומרת, ברור שהמגמה של התורה היא יישוב, וגם כשאתה כביכול במדבר, אז אומרים לך שזה מדבר, זה מציאות זמנית. כלומר, כולם מבינים שצריך את המדבר כדי קצת להתגדל בצדדים רוחניים, להיכנס למדבר. כלומר, אם נגיד שעם ישראל קיבל את התורה במדבר, צריך לקבל את המדבר במדבר, כדי להיכנס לארץ. להיכנס לארץ, זאת אומרת, צריכים קצת איזה גידול רוחני תוך המדבר, אבל ברור שהמגמה היא יישוב. שהמגמה היא מה? יישוב הארץ. מדינה. כן, יישוב, לא מדבר. מדבר זה לא מדינה. התורה הבאה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתחילת לפני מתן תורה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. וגוי קדוש. ממלכת זה מדינה, ממלכה. אני אומר יישוב, זה בסדר, הכוונה מדינה. מדינה של קודש, אנחנו צריכים להקים מדינה. ו... אני רק המחשה קטנה, אני כבר מן הסתם אמרתי את הדברים האלה לא פעם, לא פעמיים. תסתכלו רגע במקור השני. כתוב תלמוד בבלי סנהדרין מ"ט עמוד א', כן, כתוב אצל יואב, יואב בן צרויה נקבר בביתו במדבר. שואלת הגמרא, עתו ביתו מדבר, ומה פירוש האם הוא נקבר במדבר? הוא היה גר בבית לחם, מה פירוש במדבר? אמר רב יהודה, אמר רב, כאן מדבר. מה מדבר מופקר לכל, אף ביתו של יואב מופקר לכל. דבר אחר כמדבר, מה מדבר מנוקה מגזל ועריות, אף ביתו של יואב מנוקה מגזל ועריות. זאת אומרת שהגמרא בתלמוד הבבלי מציירת את המדבר כדבר חיובי. כן, נקי מגזל ועריות, פתוח לכל. בעצם... וכבר אותו במדבר זה כאילו ההספד, זה כאילו ההספד שאמרו על יואב. אמרו על יואב שהיה לו... הרי מה זה מדבר? מדבר כתוב אצל ירמיהו, מי יתנני במדבר מלון אורחים. זאת אומרת שאני אהיה מבודד מהיישוב. מבודד מהיישוב זה ה... מי יתנני במדבר מלון אורחים, מבודד מהיישוב. אז בעצם מדבר מסמל את הצדדים הפרטיים, כמו שהתלמוד הבבלי כותב בעצם, אם כתוב ויקבר בביתו במדבר, כאילו הספידו אותי את הבית הפרטי של יואב, את יואב הפרטי, הבית הפרטי, זה בעצם זה בעצם הרעיון. ראו זה פלא, אני קורא את המקור הראשון. שלום, שלום. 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 כן, אז כאילו הבית הפרטי של יואב, מדובר על ה... זה טבעי, זה לכאורה פשט העניין. אבל תלמוד הירושלמי משהו פה הפריע לו. שואל התלמוד הירושלמי. כן, הרעיון שלנו, אני מראה את הכיוונים החינוכיים של התלמוד הירושלמי, זה בגדול.
שואלת הגמרא, וכי מדבר היה ביתו בסוף השורה הראשונה, וכי מדבר היה ביתו, אלא ללמדך, כיוון שמת יואב שר צבא ישראל, נעשו ישראל כמדבר. זאת אומרת, נעשו ישראל כמדבר, הכוונה המציאות לא טובה. נכון, זה ה... אם תימר שהיה בוזז, הוא בונה להם דימוסיות מרחצאות שבח, ואם תימר שהיה בוזז, הוא מאכיל חכמים ותלמידיהם שבח שבחים. כלומר, יואב היה דואג... מה? מטוש, אין תימר. אם תאמר, אם תאמר שהיה בוזז, הוא בונה להם דימוסיות ומרחצאות, היה בונה מבנה ציבור. כן, מרחצאות. ואם תאמר שהיה בוזז, הוא מאכיל חכמים ותלמידיהם שבח שבחים. כלומר, הוא ידאג לצדדים הציבוריים של עם ישראל. כלומר, בניגוד לשלום עליכם. שלום. בניגוד לפשט שבאמת אומר שבאמת המדבר, יואב התעסק בדברים הפרטיים, אז בעצם התלמוד הירושלמי לא מקבל. כמובן, דברים פרטיים זה קומה א', ואנחנו בירושלמי מדברים על קומה ב', איך חיים חיים יותר ציבוריים. אז למשל, לוקח את יואב ומכניס אותו לצדדים הציבוריים. וחוץ מזה אנחנו רואים, כן, זאת אומרת, לא דברים פרטיים, הבית של יואב, אלא דברים ציבוריים כלליים. ונוסף לזה, אנחנו רואים שמדבר, באמת מסתכלים על המדבר בצורה, מדבר כתכלית, בצורה שלילית. לפי התלמוד הבבלי, מדבר זה בעצם המטרה. המטרה שכולם ישבו בכולל וילמדו, זה הרעיון. ולפי התלמוד הירושלמי, ההפך, המטרה היא להכניס את כמובן להתגדל קצת במדבר, אבל להכניס את המדבר לתוך היישוב. זה בעצם המטרה. עכשיו, אחרי שאמרתי את הדבר הזה, אולי ניתן בהמשך שיעור אחר, קצת הרחבה. בעצם מדבר כולל את כל התופעות כמו נזירות, התבודדות, קנאות, כל הדברים האלה, וצריכים לראות מה היחס היהדות לכל התופעות האלה שבעצם המדבר מסמל אותם. מה הסיפור של הנזיר השבת? כן, אז זה בכוונה, לא, אני לא אתעסק בנזיר, אבל גם הערה אחת. כן, אז זה בדיוק, אני רק רוצה להגיד בקצה המזלג. עכשיו על הנזיר. הנזיר, קודם כל, תראה, קודם כל פעם אחת, מישהו דופק אצלי בדלת, בבית, והוא אומר שהוא היה על סף פרישה, כן, פרישה מיהדות הכוונה, מקיום תורה ומצוות, זה ה... ופתאום שם לב דבר מעניין. הוא כבוגר תיכון, אני 21-22, הוא שם לב דבר מאוד מעניין. הוא פתח ספר מסילת ישרים, ושם כתוב, עתיד אדם ליתן את הדין על כל מה שיראו עיניו ולא אכל. כן, זה תלמוד, כתוב ירושלמי במקור. ואחרי זה כתוב, הוא עוד מאמר, כתוב, דייך נא שעשרה תורה, עוד פעם ירושלמי. כן, זה שער פרישות, זה לא לכל אדם. לא, זה לא מעניין את התוכן, זה שכתוב בירושלמי. אז הוא אומר, הנה, זה כתוב בירושלמי. מה לכל אדם? ההפך, הוא רוצה להגיד שאסור, זה לא בסדר להתרחק מהחומר. זה, לא יודע אם זה שער פרישות, לא פרישות. אז אני לא מדבר עכשיו על התוכן של פסילת ישרים, אני מדבר דבר פשוט. עתיד אדם ניתן את הדין, יש פה מישהו שאומר יש פה קו, ירושלמי, שאומר שחומר, אסור להילחם איתו. זאת אומרת, צריכים ליהנות ממנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את החומר כדי שנהנה. כן, עתיד אדם ניתן את הדין על כל מה שראו עיניו ולא אכל. זה... ודייך מה שעשרה התורה, אתה בא לעשות דברים אחרים. התורה אומרת, לא, לחיות בצורה נורמלית. לחיות בצורה נורמלית ולהבין שהקדוש ברוך הוא נתן את הטבע. שאנשים ייהנו מהטבע. זה היה... שם בפירוט כתוב שהם... בפירוט כתוב שרבי אלעזר היה חוסך והיה קונה מכל פרי, היה תואם פעם אחת בשנה. תוך שלא יהיה טעם שהוא לא תואם. כן, אני מניח שמה שכתוב עתיד אדם ייתן את הדין, זה לא מדובר על המאכלים של היום. מדובר על מאכלים בריאים של פירות, ירקות. זה איך הקדוש ברוך הוא נתן את הטבע, שאנשים... ישבחו ויעללו. מה?
ינו, יבריאו, כן. עכשיו בנזיר נראה דבר מאוד מעניין, תסתכלו. קודם כל יש לנו סוגיה, אז אמרתי לו, אז הוא אומר, אני עכשיו באתי לבדוק אם זה נכון, ראיתי זה ירושלמי, כאילו זה שיטה של הירושלמי. אז דיברתי איתו, הבאתי לו פה כמה מקרים, דיברתי איתו בארוכות על כל מיני דברים מאפיינים של התלמוד הירושלמי. ברוך השם הוא לא פרש מהדרך. בגלל שבגלות, במציאות של גלות, היה ברור שמה שהמשפט, אחד המשפטים המרכזיים היה שמה שהגוף מוסיף בניין, הנפש מוסיפה חורבן. זאת אומרת, יש צרירה, בעצם צריך לצרור את הטבע. תוך דיברנו על זה בכמה זוויות בעבר. על כל פנים, דבר מעניין, קודם כל כתוב, יש מחלוקת בגמרא במסכת תענית, זה בסוף, את המקור האחרון בסוף. האם תענית, אמר שמואל, כל היושב בתענית נקרא חוטא, אלא, ולא, זה הנזיר אחרי זה, כן. לא, הוא סבר, כמו רבי אלעזר הכפר, מה תלמוד לומר, וכיפר אליו מאשר חטא על הנפש, וכי ואיזה נפש חטא, אלא שצייר את עצמו מניין, הכוונה הנזיר. ולא דברים קל וחומר, מה זה שלא צייר עצמו אלא מן היין נקרא חוטא, המצייר את עצמו מכל דבר על אחת כמה וכמה. רבי אלעזר אומר נקרא קדוש. אז יש מחלוקת אם נזיר נקרא חוטא או נזיר נקרא קדוש. ראו זה פלא, בתלמוד הירושלמי אין שום דעה שאומרת שהוא נקרא קדוש. הוא לא נקרא קדוש. עכשיו, ישנו סיפור. תראו את המקור הרביעי. אני קורא את הסיפור. תניה, אמר שמעון הצדיק, מימי לא אכלתי אשם נזיר טמא, אלא אחד. הכוונה שאחרי האדם, שאחרי שהוא עושה תהליך הנזירות. פעם אחת בא אדם אחד נזיר מן הדרום, וראיתי שהוא יפה עיניים וטוב רואי וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. אמרתי לו, בני, מה ראית להשחית את שערך זה הנאה? אמר לו, רואה הייתי לאבא בעיר, והלכתי למלות מים מן המעיין, ומסתכלתי בבבואה שלי, ופחז עליי יצרי, וביקש לתורדני מן העולם. כן, הוא התגאה ביופי שלו. אמרתי לו, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? במישהו עתיד להיות רימה ותוליה? העבודה זה כאילו לשון שבועה שהגלחה לשמיים. מיד עמדתי ונשקתי על ראשו, כן, אז הוא עשה תהליך של נזירות. הוא בא לגמור. מיד עמדתי ונשקתי על ראשו, אמרתי לו, בני, כמוך ירבו נוזרי נזירות בישראל. עכשיו אני רוצה לקרוא את הסיפור בתלמוד הירושלמי, ואתם תראו אם יש הבדלים או אין הבדלים. תני, אמר שמעון הצדיק, מעודי לא אכלתי אשם נזיר, אלא אחד. פעם אחת עלה אליי אדם אחד מדרום, וראיתיו אדמונים יפה עיניים וטוב רואי, וקצותיו מסודרות טילים, מזה אולי טילים, זה טלטלים, זה הולך מטילים. אמרתי לו, בני, מה ראית להשחית את השיער הנאה הזה? ונם לי, אמר לי כנראה, רבי, רואה הייתי בעירי, והלכתי למלות את השאוב מים, לשאוב מים, וראיתי את הבוביה שלי בתוך המים, כן, ראיתי את הבבואה שלי, בתוך המים, ופחז יצרי עליי, וביקש לעבדני מן העולם. אמרתי לו, רשע, אתה מפחז בדברים שאינו שלך, עליי להקדישך על השמיים. הרכנתי בראשי, זאת אומרת רבי שמעון בן שטח, שמעון הצדיק, הרכנתי בראשי ואמרתי לו, בני, כמוך ירבו עושה רצון המקום בישראל. עכשיו תסתכלו יותר בסוף של הסיפורים, תגידו אם אתם מוצאים הבדל. קודם כל, בהתחלה? לא, עזוב את ההתחלה, למה אתה? אבל כתוב, בא אליי. ובירושלמי כתוב, בא אליי. ובסיפור השני,
לא כתוב בלילה, ראיתי מישהו שבא. לא, בא אדם, הכוונה אליי, נו, ברור שהוא בא אליי. לא, הוא בא להקריב את הקורבן, הוא ראה אותו מהצד, לפי ירושלמי, לפי הבבלי, לא לפי הבבלי, אבל לפי ירושלמי, הוא כאילו בא אל שמעון הצדיק. טוב. פה הוא קורא לו קדוש, כאילו. איפה, מה איפה הוא קורא לו קדוש, מה? לאותו נזיר. מה פורש? פה... איפה כתוב קדוש? אבל הסתף ברור. נקרא קדוש, שנאמר הקדוש יהיה, גדל פרס. קודם כל, מה, לא, מה? הסתף כתוב, ירבו נוזרי נזירות בישראל, שיהיו הרבה נזירים, ופה אומר לא, ירבו עושה רצון המקום, גם בלי נזירות. יפה, קודם כל אמרת את ההבדל המרכזי. ההבדל המרכזי, תשימו לב, הוא לא אמר לו, נכון? מה הוא אמר לו בפעם הראשונה? הוא אמר לו בתלמוד, לפי התלמוד הבבלי, הרבו נוזרי נזירות בישראל. כאילו נזירות זה דבר טוב. אז הוא ראה לפעמים, או אולי נקדים, מה הרמב״ם כותב? הרמב״ם כותב שמה זה בעצם נזירות, הוא כותב בשמונה פרקים שנזירות, אגב, מה שאמרתי, את אחד המאמרים, דייך מה שעשרה תורה, הוא אומר שזה אחד המאמרים החשובים של חז"ל. זה מופיע רק בירושלמי, כן? שאסור להחמיר, אדם אסור לו להחמיר על עצמו. תוך דייך מה שעשרה תורה. אתה צריך להיות להתנהג בנורמליות. אז זה הרמב״ם כותב. אז הרמב״ם כותב, מה הוא כותב? מה זה הנזירות? הוא שם שולל את הנזירות. הוא אומר שהיו בודדים שעשו את הנזירות, ואז הציבור הפשוט ראה אותם וגם רצה לחכות אותם. אבל הוא אמר, מה הם עשו אלה, אותם צדיקים? הם ראו שהם יצאו באיזו תקופה מהאיזון, אז הם פשוט חזרו לאיזון. זאת אומרת, זה, לא עשו איזה נזירות כאידיאל, עשו איזה נזירות, ראו שקצת עברו איזה תהליך של התחמרנות, נהיו קצת חומרניים מדי, אז עשו תהליך של איזון. אז תהליך של איזון זה בסדר. אבל אתה בא להגיע, אם אתה בא לאזן את עצמך, מצוין, זה טוב. אבל הם לא הבינו את זה, הם חשבו שזה האידיאל, זה ברור שזה לא האידיאל. גם הם, אף אחד לא הבין שזה האידיאל, גם אותם צדיקים לא הבינו שזה אידיאל. אז לכן, מה זה ירבו נוזרי נזירות בישראל? כלומר, הכוונה, נזירות זה דבר לא טוב, אז למה ירבו נזירות? אבל אתה, באופן כללי, אתה היית לשם שמיים, אז אתה בסדר. באופן אישי. באופן אישי, אתה בסדר, באופן אישי. אבל כמוך ירבו נזירות? לא, כמוך ירבו עושה רצון למקום, אבל לא נזירות. בדרכים אחרות, לא נזירות. אז זה הבדל מרכזי אחד. וההבדל השני, זה, שימו לב מה כתוב בבבלי, כתוב שהוא אמר, שהוא פחז עליו יצרו, מה הוא אמר? אמר, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? זאת אומרת, זה בדיוק הפוך ממה שאמרנו, עתיד אדם ניתן את הדין על כל מה שראו עיניו ולא אכל. מה זה העולם לא שלך? הקדוש ברוך הוא נתן לנו את העולם, שיהיה שלנו, מה זה לא שלך? זה גישה מאוד נוצרית גם כן. נכון, נכון. אחד מהדברים של הנצרות הזו, שאומרים שהוא, האלוקים זה משהו אחר, אבל הגישה שלהם, שעולם הזה זה לא שלך. נכון, זה לא שלך. מה זה לא שלך? איזה מגבר זה לא שלך? ברור שזה שלך. עכשיו, למה אתה מתגאה אבל במשהו, להתגאות סתם, לא לצורך, בדבר שהוא עפר ותולה, זה בסדר. אדם סתם ככה להתגאות כאילו, מי אני מה אני, כאילו, הוא לא קיבל את הכישרון מהקדוש ברוך הוא, כל הזה, זה באמת לא טוב. אבל מה זה למה אתה מתגאה בעולם שלא שלך? העולם הוא כן שלך. בענייני ברכות כתוב, השמיים שמיים, להשם הארץ ומלואה, לפני הברכה. ואחרי הברכה, שמיים שמיים להשם, ואז אתה נבנה אדם. אז נתן. זאת אומרת, נתן. מתי? כשאתה מברך. ואם לא, שום דבר לא שם. לא, נכון. נתן. הכוונה נכון, אם צריך לברך. אם אתה הבנה, אתה מתנער מזה שהקדוש ברוך הוא נתן. הקדוש ברוך הוא נתן לך ליהנות מהעולם. אם אתה אומר, לא, העולם, אתה מוציא את הקדוש ברוך הוא מהתמונה, זה באמת, הוא לא שלך. אבל ברגע שאתה מבין שיש הקדוש ברוך הוא שרוצה, שאתה תפתח את כוחותיך, אז זה בסדר גמור. מאיפה? הוא רוצה שנהנה. נכון, הוא רוצה שנהנה. כמו שבן אדם עושה דבר יפה, נותן למישהו, ומישהו אומר, לא, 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 אני לא רוצה ליהנות מזה. סליחה, אבל אני רוצה לתת לך. לא, אני רוצה לתת לך בתנאי שתשלם כרטיס.
בסדר, לא בדיוק תשלם, אלא תכיר לך שאני נתתי לך. תשלם, אתה תדע שאני לא המצאתי את העולם, ואני לא... הקדוש ברוך הוא נתן לי, ואני מודה לו. זה נקרא ברכה. אז זה ה... מכיר בו. מכיר בו, זה ה... אם אתה לא מכיר בו, אז סתם באמת, אז על זה לא מדברים. אז זה כאילו באמת לא שלך, אם זה... אם אתה לא מכיר שיש איזה... טוב, עכשיו עוד דבר אחד רציתי לומר, זה החלק, בחלק הזה של ה... של ה... של ה... שהוא... לא, אני רציתי קצת להתייחס עוד כמה, בכמה משפטים לנושא של הכהונה. כן, הרי זה גם, אנחנו שמים לב בעצם, כל הפרשיות, בעצם כל הפרשיות שפרשת נשוא, זה פשוט מתאים, למשרד השם אמור לכתוב, זה בלי קשר לירושלמי. אנחנו בעצם רואים ש... שהכהן למשל, או גם כל אדם, אסור לו להתבודד. כלומר, יש כהנים חושבים שהדברים, בעצם אם הוא איש קדוש, אז הוא צריך להתבודד. הוא צריך להיות מעורב עם הציבור, זה בדיוק העניין. יש שתי פרשיות. יש שתי פרשיות, אולי לפני זה, קודם כל נראה את הירושלמי, לא צריך לראות ב... זה כאילו... שאירנה התפיסה, התפיסה זה שני עמודים, אז כתוב שם, כתוב יש דבר מעניין. לא, מי יכול? אה, לא משנה. אמר, כתוב שם, אמר רב חיסדא, וצריך שיהיה החזן ישראל. החזן שיהיה ישראל, זאת אומרת, ברכת כהנים, צריך שהמקריא יהיה דווקא ישראל. מה זה חשוב כל כך שיהיה ישראל, ואם הוא יהיה כהן, אז מה? מה הבעיה? הבעיה שהוא לא יברך, אם הוא יקריא. בסדר, זה הבעיה. אז הוא... הייתה את הבעיה הזאת בטוניס, בג'רבה. לא יודע. כולם היו כהנים שם. מה? אבל לא עלו כהנים, זה בדיוק מה. מה? בג'רבה, והיה ברכת כהנים, כולם היו כהנים שם. לא, כן, אבל היה בעיה לא רק בחג, במוסף של חג. לא עלו כהנים? בטח שלא עלו. זה בחוץ מארץ. בטח שלא עלו, אתה יודע, אז... נכון, שמארץ מעולים בקום שבת. לא, גם בטוניס, היו ארצות שכן עלו, בטוניס, בג'רבה לא עלו, בקיצור. מה? לא, אני מכיר היטב את העניין, בגלל שיש כאלה שעדיין לא עולים, בגלל שלא עלו בזה. בחוץ לארץ. בחוץ לארץ. אז עדיין לא עולים גם פה בארץ. אני שמעתי פעם, פשוט מהרב אבינר, שמקום, איך אומרים זה, איך אומרים מקום זה שכהנים, בירושלים יש כל מיני זה. הישיבה של כהנים. עטרת כהנים. עטרת כהנים, ש... לא יודע, שהישראל מברך אותם משהו כזה, לא יודע, משהו כזה הפוך, אני לא יודע אם שמעתי נכון. מה, ישראל מברות? שכולם כהנים, לא, אם כולם כהנים... ואז יש ישראל אחד וברך אותם, זה נכון או שזה לא שמעתי נכון? כתוב עיר שכולה כהנים, אז... חוץ מאחד או שתיים, כזה חוץ מבודדים, כמו עטרת כהנים. אז... דוגמה. לא זוכר, מה כתוב עיר שכולה כהנים? כתוב משהו, אני צריך לזכור, לא זוכר. עיר שכולה כהנים. נכון גם, כן, נגמר נשכח. טוב, על כל פנים, אני לא זוכר כרגע בדיוק, על כל פנים כתוב שדווקא המקריא צריך להיות ישראל. מה זה כל כך חשוב שישראל? הלוי נניח הוא לוי, אלא גם לא יכול להיות לוי, אז לא כהן, בסדר, אני חשוב. לא אמר שהוא לא יעלה. מה... דרך אגב, שמעתי איזה מנהג של תימנים שבאמת... ביררתי, אבל כנראה שזה בקבוצה קטנה של תימנים שהיו אומרים שלוי, שהלוי לא היה מקריא. לא היה מקריא את ברכת כהנים, רק ישראל. כנראה הסמך הירושלמי הזה. מה הרעיון להגיד? יש כאלה חושבים שהכהנים זה מין אליטה כזאת. אליטה כזאת שמשהו מנותק. אז קודם כל, צריך להיות המקריא ישראל, זה בא לומר לנו שבעצם כל הברכה של הכהנים זה מכוחם של ישראל. זאת אומרת, זה לא ה... אל תחשוב אתם מדותקים כאלה, כאילו משהו ב... אם לא כוחם של ישראל, אתם לא יכולים לברך. זאת אומרת, הכל בא מכוחם של ישראל, זה ה... וזה מסביר לנו כמה דברים בתוך הפרשה. זה מסביר לנו, דבר אחד שזה מסביר לנו, זה, יש שם שתי פרשיות בתחילת, די בהתחלה של ספר של נשוא, זה, פרשה אחת זה נקרא גזל הגר. גזל הגר אומר, הפרשה הזאת אומרת שאם... גזלו מגר. אם אחד, אם גזלו מגר, והגר מת... זה הולך לכהן.
והוא חזר בתשובה ומחזיר את הגזלה עם החומש ועם הכנס, זה הולך לכהן. והשאלה, מה זה קשור, מה זה קשור לכהן? הכוונה של אין לו קרובים, כן, הוא גר, אז אין לו קרובים, זה הרעיון. מה זה קשור לכהן? התשובה, שזה בדיוק כהן, אומרים לכהן, אתה צריך להיות מעורב עם כל התופעות שקורות בחברה. בטח עם אנשים, עם אנשים שקשה להם, צריכים קירוב. אתה חייב להיות מקורב, אתה לא יכול להתבודד לך במדבר. אתה צריך להיות, לדעת כל מה שקורה פה בציבור, לדעת יש תופעות כאלה שחייבים לעזור להם. אתה חייב להיות מעורב. זה כל. והפרשה השנייה אחרי זה, יש שם פרשה שהפרשה הזאת עניינה טובת הנאה לבעלים. מה פירוש טובת הנאה לבעלים? הרי יש 24 מתנות כהונה, אבל מה ש... והאדם חייב לתת את מתנות הכהונה, אבל מה, הוא יכול להחליט לאיזה כהן הוא נותן. לאיזה כהן לתת. מה הרעיון בזה? מה הפירוש שהוא רוצה רעיון? הרעיון שכאילו אומרים לכהן, אתה לא תהיה מעורב עם הציבור, אז אף אחד לא ייתן לך. כן, אתה תהיה עבוד. אתה חייב להיות מעורב עם הציבור. שיקירו. לראות את כל ה... כן, אתה צריך... שגם שירצו לתת לך ולא לתת למי שיותר נחמד ממך. נכון, אתה צריך להיות נחמד לציבור, אתה צריך להיות עם הציבור. מעורב. מעורב, מעורב עם הבריאות אתה צריך להיות. אם לא תהיה מעורב, אתה תהיה בבעיה. אם תלך למדבר ותתבודד, תחשב שככה תמצא את הזה, אז... אז תדע לך שאתה... היום היו אומרים מונופול. מה? היום היו אומרים מונופול. לכהנים אין מונופול על זה, אלא החברה. כן, החברה, הרעיון שאנחנו רוצים שהכהן יהיה פעיל בחברה, ידריך, ילמד, יעשה כל מיני דברים, ירומם את החברה. ובעצם אנחנו מגיעים, אחרי זה אנחנו מגיעים לסיפור של הסוטה. והסוטה זה אותו רעיון. רש"י מקשר שם. טוב, רש"י אומר יזיר, לא, לא, אני לא רוצה בכיוון הזה. אשי, כן, זה כיוון יותר מוסרי קצת, אבל אני רוצה להעלות, אני רוצה לדבר על סוטה, זה בעדף על סוטה, אבל אני אומר, קודם כל הרעיון המרכזי, זה שאומרים לו, אתה, הכהן הזה הולך להתבוא, הרי כל הטקס הזה, זה טקס מאוד מאוד לא נעים, קיצור, אומרים לו, אם אתה הלכת להתבודד, אתה הכהן הלכת להתבודד ב... אז אתה תראה על כורחך, אתה תהיה מעורב בכל מיני דברים לא נעימים. אם לא היית מתבודד לפני זה, אלא היית באמת מנסה לתרום, מנסה לרומם, מנסה להיות מעורב, תוך הזה, אז זה לא היה קורה, לא היו קורים בכלל כאלה דברים. בגלל שאתה היית במדבר ולא עשית את התפקיד שלך להיות מעורב עם הציבור, אז קורים לפעמים כל מיני תופעות, ואתה, על כורחך אתה תהיה מעורב איתם. כן, זה אותו רעיון, מה? זה כתוב איזה מקום, הרעיון הזה? כאילו... זה לא כתוב, זה פשוט. זה נראה ש... מה? אני אומר שזה כל הרעיון, כל הרעיון הוא... אבל להבין זה כאשמתו של הכהן, בגלל שלא היית מעורב, אז זה קרה. אני חושב שכל המגמה, סליחה, בסדר, אני חושב שכל המגמה של הספר בא לומר שהתבודדות וזה, זה דבר לא טוב, זה רק מביא דברים לא טובים. זה הכל, אתה רואה את כל הפרשיות חורזות אחת השנייה. התבודדות, הסתקפות, כל הדברים האלה, זה דברים רק שגורמים נזק, זה המהלך צועק. צועק המהלך הזה בתוך ה... אגב, זה לא קשור רק לכהן, בסוטה זה קשור לאיש. ברור, ולאישה. כן, לא, אני מדבר לאיש... לאיש ה... לבעל. לבעל, למה הבעל... טוב, אני תכף, אני יותר ארחיב, אני אדבר על זה בצורה יותר רחבה. זה בסדר שאני שואל? כן, בסדר גמור, באמת רק בסדר. בסדר גמור. לא, כי זה מפריע למערץ. לא, זה לא, אל תדאג, אתה לא מפריע. היה ב... טוב, על כל פנים... בעצם מה ששואל עמנואל, צריך להביא לתשובה שהאחריות של מנהיג היא פשוט טוטלית.
ממש, הוא צריך לחלוש על הכל, הוא צריך לא, לא, הכוונה כהן אחד, הכוונה כמה כהנים, יש הרבה כהנים, זה שבת שלם, זה לא... אבל יש כאלה שחושבים שקדושה זה התבודדות. כתוב, איזה קדושה? נבדה. זאת אומרת, במקום לדבר על המנהיג... אבל זה רק מהעריות. זה כתוב, קדושים תהיו רק מהעריות, כתוב. לא, חוץ לזה לא כתוב שום דבר. מה שאתה רוצה, כאילו, להסיט את כל התשומת לב, לא לעניין המנהיגות, אלא לעניין מהות הקדושה. האם קדושה זה מעורבות? זה קשור, זה קשור. מהות הקדושה, כמובן, זה קשור למהות הקדושה. מה זה יהדות בכלל? יהדות. הכהנים, הקדוש ברוך הוא בחר שבט של כהנים, כדי שהשבט הזה, הוא ירומם את הציבור, יהיה מעורב עם הציבור, ילך, ידריך את הציבור. כן, זה ה... אז אותו דבר, בעצם, עם ישראל שצריך להיות ממלכת כהנים. נכון, גם עם ישראל ביחס לאומות. צריך להיות מעורבים עם העולם ולא מבודדים מן העולם. נכון, נכון. אבל נכון. בהתחלה אין עם לבדד. לא, לפעמים, לפעמים, תלוי. נכון. יש איזו תקופה אולי מסוימת. במצב, אבל זה לא, זמני. לא, גם כל... גם זמני, גם... האידאל הוא שם שכן נקרים. נכון, גם כן, בחור כן. ישיבה שהולך נניח שהוא כל כהן, בחור ישיבה, ברור שהוא צריך לגדול, קצת להתבודד קודם כל ואחרי זה, אבל ברור שהמטרה היא לא לאומית, המטרה של העולם זה אוניברסלית. להיות אור לגויים, זה בסופו של דבר, ברור שזאת המטרה. המטרה שיחאב לנו מה שקורה ב... נכון, שקצת נהיה מעורבים נשתדל, איכשהו... מה? נקרים מעצמנו. נקרים, כן, נקרים. לפעמים יש כאלה שלא מבינים שיש איזה שלב מקדים, אבל זה ששלב מקדים זה נראה פשוט. אז הם קופצים על השלב. קופצים, כן, כמו השער עירש למשל, כל מיני כאלה בגלות, כאילו האידיאל של עם ישראל זה כאילו מתוך הגלות. היו כל מיני הוגים כאלה. טוב, לא ניכנס לזה עכשיו. טוב. על כל פנים, מה שאני רוצה עוד לומר, אני רוצה להיכנס עכשיו פרשת סוטה. ואולי לפני זה אני רוצה לשאול שאלה. כן, ישמנו קודם כל את הכהן. קיצור, התורה אומרת לכהן, הכהן אתה חייב להיות מעורב עם הציבור, זה א', מתי בעצם הוא יכול להיות מעורב עם הציבור, אם הוא נמצא בבית המקדש, כאילו... הוא לא נמצא בבית המקדש. יש לה כולה שבוע, שבועיים. שבועיים כל השנה. יש לו תורנויות שם, הוא לא... רק שבועיים בשנה הוא נמצא. אז זה בדיוק העניין, אם את כבר שאלת, אז אני אגיד. בגלל שלפי התלמוד הבבלי, כתוב איזה... בחילופי המשמרות, היו אומרים ברכה. אז כתוב שמי ששיכן את שמו בבית הזה, הוא איתה בניחם אהבה ואחווה ושלום וריאות. אז מי היה מברך את מי? היה משמר נכנס ומשמר יוצא. אז מי היה מברך את מי? היה משמר אחד, היה מברך את המשמר שהיה... לכאורה יוצא מברך את אלה שנכנסים. זה לכאורה. לכאורה. זה אומר את הגמרא בבבלי. אבל לא כתוב, בברייתא כתוב ברכה אחת למשמר היוצא. היוצא אל העם, כן, כי... היוצא אל העם, בגלל שהוא עכשיו שאב את הקודש מבית המקדש כדי לצאת אל העם. אבל בתלמוד הבבלי לא כתוב ככה, כתוב שהמשמר היוצא היה מברך את המשמר הנכנס. כאילו זה התכלית, התכלית היא עבודת הקודש, עבודה במקדש. וזה בכלל לא תכלית, התכלית צריכים לשאוב קדושה מהמקדש ולצאת אל העם. זה ה... יש גם עוד דבר שהחלונות של בית המקדש היו הפוכים מחלונות של בניין רגיל. נכון, נכון, זה הכוונה. שבקום לקלוט את האור זה מוציא. נכון, הכוונה שאנחנו צריכים לפעול כלפי העצמו. נכון. טוב, עכשיו... עכשיו, אחרי שאמרנו את זה, אני רוצה לגעת דפים אחרים קצת בנושא סוטה. כן, מה? אל תדאגי. בירושלמי זה הפוך, כאילו הנכנסים מברכים את היוצאים. הנכנסים מברכים את היוצאים, כן. בירושלמי. נכון. איפה? ברכות. בסדר, ברכות, פרק שלישי. מה? ברכות, פרק שלישי. אז זה גם בבבלי, זה ברכות, פרק שלישי. זה כאילו ב... במקבילה. אני אשאל ככה, אנחנו יודעים שאישה סוטה,
משקיע, והיא אישה ש... כן, כל מה שכתוב שהבעל אומר לה אל תסתרי עם פלוני, והיא דווקא נסתרת. אז עכשיו יש שתי אפשרויות, אפשרות אחת שעושה דברים לא נכונים, כן, אפשרות אחת שהיא סתם רוצה להרגיז את הבעל. הוא אומר לה, עשה לו דווקא. יש שתי אפשרויות. עכשיו, אבל לכל מקרה, אם היא אומרת שהיא בסדר, כלומר, היא לא עשתה שום דבר שאסור לעשות, אז יש, היא עוברת תהליך של שתיית מים. ועם שם השם. מה? עם שם השם. ואני רוצה לשאול, מה זה קשור פה שם השם? מה? שים שם, הקדוש ברוך הוא אומר בתורה, שימו משהו אחר. למה? מה קשור פה שם השם? אבל זה כתוב בפירוש בתורה, זה לא פרשנות, זה כתוב... לא, למה כתוב בתורה, אני שואל. כן. למה הקדוש ברוך הוא אומר בתורה? זירת הכתוב, מה שנקרא. אז שואל, אפשר להגיד זירת הכתוב, זה תמיד קל להגיד. זה תמיד קל להגיד זירת הכתוב, אבל אני רוצה לשאול. יש דברים של פרשנות שהם כאלה יותר גמישים כאלה, אבל נכון, אז קודם כל, אז נכון, אנחנו רואים במקורות חז"ל, יש פרשנות. כן. מנסים להסביר. אני שואל, איזה מין רעיון מוזר זה למחוק את השם, למה? הרבה למדו מזה עניין שאם הקדוש ברוך הוא מוחק את שמו, אז קל וחומר שאנשים צריכים לעשות המון מאמצים בשביל להשלים שלום בין אדם לישראל. נכון, בכיוון הזה, אבל אני רק רוצה יותר להגדיר. ברור שבכיוון הזה... אבל זה לא נותן תשובה לשאלה שהרב אמר. למה? זה נותן שאלה. אני יותר אגדיר את הדברים, אז אולי אם תגיד שלא קיבלת את התשובה, אז לא יודע מה אני אעשה, אני מקווה שלא תגיד את זה. בתוך ה... טוב, למה... אז קודם כל, אולי הוא רוצה להקדים את התשובה. התשובה היא פשוטה. הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו דבר אחד פשוט. תכף אני אראה את זה גם, אני אראה את זה במקורות. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו, תראה, אדוני הנכבד, הרי על ה... כלומר, על הצד שהאישה היא בסדר, היא רק רוצה להרגיז את הבעל. קודם כל, למה היא רוצה להרגיז את הבעל? בגלל שהבעל, הבעל... לא נחמד. מה? לא נחמד. כנראה אני רוצה להגיד למה הוא לא נחמד. זה לא מדויק. אני יכול לומר משהו? אני שאלתי את זה בדרך. השבת באמת למדתי המון על הנושא הזה של פרשת סוטה. אז יש כל מיני דעות. מה זה ועברה עליו רוח קנאה? למה שתעבור עליו רוח קנאה? אז אחד הפירושים שראיתי שהוא עצמו לא בסדר. נכון, ברור שהוא לא בסדר. הוא לא בסדר שהוא מתעסק עם דברים, והוא אומר, רגע, לא יכול להיות שאשתי גם היא בסדר גמור, לא יכול להיות. נכון, אז זה גם לא בסדר, אני רוצה להשאיר. ברור שזה לא בסדר. מצד שני, אבל גם היא לא בסדר, כי הרי מה היה העניין? זה עניין של ייחוד. הרי בסופו של דבר, יצא להרגיז אותו, בסדר, זה איחוד... אז העניין הוא, מה זה הפרס הזה שנותנים לה? הרי היא לא הייתה בסדר. נכון, שאלה טובה. מה זה הפרס הזה שנותנים לה, שיהיה ולד לבן נחמד והכל? וזה הקדוש אומר, שהבן הזה זה לעונש. הפרס, אתה יודע, תשמע עד הסוף. אחרי זה טובה. בגלל זה נשאלתי. בסדר, תשמע עד הסוף, אחרי זה כל הדברים יסתדרו בה. בקיצור, מה שאני רוצה לומר, דבר אחד פשוט, כנראה הבעל, בכיוון שאימנו למר, הבעל ברור שהוא לא בסדר, ואני אומר שהוא לא בסדר כנראה בגלל שהוא הלך להתבודד. זה היה בסדר. זה אותו רעיון, זה כל ה... הוא הלך להתבודד כזה, תוך ה... הוא לא מבין מה זה אישה, מה זה לא זה אישה, מה זה משפחה, מה זה כל ה... תוך ה... בקיצור, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתה הבעל, כל הבעיה איתך. אתה פה האשם. אתה פה הבעיה. אתה, אם אתה לא מבין מה זה משפחה, מה זה זה, אז אני אסביר לך מה זה משפחה. אתה רוצה להיות דתי, דתי להניח תפילין וכולי וכולי. אני אומר לך בצורה ברורה, כל הדברים האלה לא מעניינים אותי. אותי מעניין רק שיהיה לך משפחה טובה. זה כאילו, אני מוחק את שמי, אני לא רוצה שתניח תפילין, לא רוצה שתהיה דתי. אני רוצה שתקים משפחה נורמטיבית. זה מה שאני רוצה. אז הרבי מלובביץ' כתב למישהי, אני חושבת, למישהי או למישהו, אני מדבר על לשלום בית. הוא כתב, אני כל יום מקדיש כך וכך זמן, 20 דקות או משהו וזה, לשבת עם אשתי ולדבר איתה, וזה חשוב בעיניי לא פחות מלהניח תפילין. יפה. בדיוק. יפה, נכון. גם על רב אריה לוין מסופר שכל יום, לפני שהוא היה יוצא למסעות שלו,
הבוקר היושב כוס תה עם אשתו ועוגיות, ושוטפים ביחד את הכלים. עוגיות? לא יודע, כוס בטבע. יפה, את אמרת דברים חשובים מאוד. בקיצור, ישנם כמה גמרות בתלמוד הבבלי, כמה גמרות, גמר אחד למשל אומרת, שבעל אחד אומר לאשתו, בעל אחד אומר לאשתו שאני לא אדבר איתך עד שלא תתאימי את התפשילים שלך, תתני לאכול לרב הזה והזה. זה מגמרא מסכת נדרים, הגמרא שם אומרת, יש שם עוד כמה גמרות, במסכת נדרים זה הגמרא הזאת, והגמרא שם אומרת שרב אחד באמת לא רצה, בשום פנים לא רצה לטעום מהתפשילים, ורב אחד אמר, מה פירוש? אני מבין שהקדוש ברוך הוא אמר למחוק את השם, זה מה שהוא התכוון. התכוון שיש שלום בית בכל מקרה, ו... אם צריך לטעום, אני טעם. ואני טעם. עכשיו, אחרי שאמרתי את הדבר הזה, אני רגע עושה סטייה קלה, אני אחזור לעניין. אני נכנסתי לכל הנושא הזה של הירושלמי דרך איגרת קוף ג' של הרב קוק. איגרת קוף ג' שם הרב קוק מדבר על זה שהירושלמי זה שילוב של הלכה והגדה. הגדה זה דבר רציני. פשוט מעלה שיעור שלם בנושא, אני רק אתן דוגמה אחת ונחזור אחת הדוגמאות זה פה מהפרשה שלנו, ונחזור לעניין הזה של הסוטה. אנחנו יודעים שתפילת 18, אני לא יודע אם אנחנו יודעים, אבל הגמרא שואלת, הגמרא גם בתלמוד הבבלי, גם בתלמוד הירושלמי, שואלת, למה 18 ברכות? למה צריך 18 ברכות? ואנחנו רואים שתכלס, יש 19. אז אם שואלים למה 18, אז סימן ש18 זה דבר עקרוני. אז למה יש 19? כנגד חוליות. אז זאת אומרת, אז זה, מה? כנגד חוליות, אתה יודע. גם, זה לא, אני לא רוצה להיכנס בדיוק עכשיו לכל הסיפורים. בתלמוד הירושלמי מרחיבים את השאלה, אבל אם אומרים ש18 זה חשוב, ושואלים למה 18, סימן שיש פה איזה... משמעות ל18, אז למה יש 19? זאת אומרת, הכלל הוא כלל חשוב, אבל בערבון מוגבל. נכון? זה אולי לכתחילה היה טוב שיש 18, אבל זה לא... אפשר לחרוג מזה. כלומר, שאתה אומר כלל באגדה ובאמונה, זה כלל שיכול להשתנות. אבל בתלמוד הירושלמי יש באמת 18 ברכות. כן, והנוסח התפילה של התלמוד הירושלמי 18 ברכות. אין שם למינים? יש למינים, אבל ברגע שהוסיפו למינים, אז איחדו את בוני ירושלים וצמח דוד לברכה אחת. זה מאוד דומה, אמת, יש פה... לא חשוב כרגע, סדר, לא חשוב כרגע. הרעיון הוא ש18, כתוב 18 זה 18. זה לא אולי 18 ויכול להיות 18 ותזדיף 18. היה בה... אני רוצה עכשיו להסתכל על הרעיון הזה שאמרתי בתלמוד הבבלי בקשר לאישה סוטה, שהקדוש ברוך הוא כביכול אומר לנו, השלום בית זה הדבר הכי חשוב בעיניי. אתה לא מבין את זה הבעל, לכן האישה הרגיזה אותך וכל זה, תדע לך הכל בגללך. תדע לך, אתה לא, אולי דרך זה שימחקו את השם, אז תתחיל להבין מה זה שלום בית מבחינתי. זאת אומרת, תמיד השמה של הבעל שהאישה מרגיזה. מה? יש מציאות גם כן שהאישה היא בלתי נסבלת, זה גם קורה. לא, בסדר, יכול להיות. אתה הבעל בגלל שהיא בלתי נסבלת. לא, בסדר, זה בדרך כלל זה... הוא מצאות גם ככה וגם ככה, תלוי מי זה האישה. זה ברור. לא משנה, משנה העיקרון. לא משנה, אז גם... שמה זה להיות? שהיא סתם רוצה להגיז אותו בשביל לעמוד מג'ננה, שסתם כזה, אישה שואבת לעמוד ג'ננה של בעלים. לא, בסדר, מה? לא, אני בדרך כלל זה לא כך, זה בדיוק הרעיון. הרעיון הוא... תשמע, קודם כל, אני חושב שהרי שואלים בכלל, כל הפרשה סוטה, למה אין פרשה סוטה לאיש? הרי זה לא מכובד כל מה שקורה שם. תוך ה... למה לא עושים את זה אותו דבר לאיש? סוטה. כן, אין דין סוטה. אני חושב, כן, כאילו באים לומר שהאישה... גבר יכול בעיקרון, הוא גם יכול להיות עם שתי נשים, זאת אומרת בעיקרון, הוא לא מוסרי, אבל בעיקרון כן. לא, אבל מה? בן אדם יכול להיות אישה, ומהצד גם כן, כאילו לפי... כאילו, אישה אסור לה.
ההפך הוא אסור. טוב, אז אתה אומר, בסדר, נכון, אבל... אבל בכל זאת, זו התנהגות לא מוסרית, לא עושה את זה בקידושים ובהסכנה וכל ה... גם בזה, אבל זה לא אסור, באישה זה אסור. בסדר, אז לא, אבל לא מדובר שהוא עשה דבר לא נכון, מדובר רק... הוא אומר שזה היה בסדר, לא? כלומר, הגבר גם, אישה אומרת לו, כאילו, אל תסתתר עם פלונית. לא, אז הוא לא אומר שעשה... אולי הוא... טוב, אתה אומר שזה... לא, אני אומר שמבחינה זה, מאישה זה אסור איסור תורה, מגבר זה עניין של מוסריות, של כל מיני... לא, לא, הוא יכול להתחתן גם עם שתיים, אבל זה לא... כן, נכון, לא, אתה צודק, לא יכול, אבל... זה, זאת אומרת, זה לא אסור בפיתורה. אבל כל הנושא, אבל... אי אפשר שאישה תהיה עם שתי גברים, ואיש יכול להיות עם שתי נשים. נכון, זה, אבל כל... אבל מה שאני רוצה לומר, הרי זה ברור שזה דבר לא מוסרי גם מבחינת האיש, אם זה לא בהסכמה ולא בכל מיני... זה ברור שזה מוסרי. תוך ה... לא, אז למה לא עשינו גם טקס כזה משפיל? כן. אז התשובה היא שבאמת ביהדות, האישה היא סמל הנאמנות. כן. האיש הוא באמת כזה, יותר כזה... זה, האישה היא סמל נאמנות, הרפך, אנחנו עכשיו... באה האישה הזאת ותעשה... מה? בית, זה אישה. כן, האישה היא פשוט מסמלת. יש איזה מיתוסים ביהדות, והיא פשוט שוברת את המיתוס. אז זה תוך ה... טוב, על כל פעם נחזור לעניין שלנו. תראו את ה... אני אקום חלק תפים. רגע, אבל מה הקשר עם ה-18 וכל... אז לא, אז אני אומר, תכף תבינו, יש היסוד שקובעים, יסוד אמוני, זה... כאילו אני רוצה להגיד שבתלמוד הירושלמי זה ברזל יצוק. כלומר, אומרים לך כלל, זה כלל, אומרים לך איזה יסוד באמונה, זה דבר מרכזי. זה לא יכול להשתנות, זה משהו יציב. בתלמוד הבבלי יש פה עירבון מוגבל, נכון שזאת השאיפה, אבל אני תכף יראה, אז תבין עם מה אני מדבר. הרב יכול לומר. אני רואה שיש פה איזו מגמה לצאת את ההבדל המהותי בין הירושלמי. נכון, נכון. אז הרב יוכל לומר, אני פעם ראשונה פה. לא, אז אני לא יכול להגיד לך, אני יכול להגיד לך שזה המון המון נושאים, שכל, אני אסכם פה את הנושא הזה, אבל זה המון נושאים שכל אחד מוביל. בקיצור, בגדול, המציאות, התלמוד הבבלי הוא זה ששמר עליהם ישראל במציאות של גלות, הוא היה חייב לאמץ את השיטה החרדית, שיטת השימור. זאת אומרת, שמה שאומר, אני את נפשי הצלתי. וב... זה גישה פרגמטית, כלומר? מה? זה לא כלל שירושלמי יותר מוצק ממה שהבבלי. אני אומר ביסודות האמונה. ביסודות האמונה. ביסודות האמונה. אז שני דפים כאן? לא, זה דף אחד, דף אחד, זה דף נוסף. זה הדף השני. דף השני. קיבלת אותו משני מקורות. מה, רב? מה? הדף הראשון. אחרי זה, נו, אז הנה דף הראשון. טוב, עכשיו אני בדרך כלל לא נוהג ללמד גמרא, נשים ולפחות תוך הזה, אבל אני אעשה שינוי. מה? בתוך ה... תראו את המשנה, יש משנה במסכת סוטה, המשנה אומרת כך. זה בבלי או ירושלמי? משנה. משנה. משנה זה לא בבלי ולא ירושלמי. היו מעלים אותה לבית הדין, למרות שבאופן, רגע, סליחה, ולא גמרתי לך משפט אחרון, התלמוד הירושלמי בעצם כל האוריינטציה שלו זה תיקון העולם. לא הצלת עם ישראל? לא הצלה, אלא תיקון. תיקון העולם. תיקון לעשות תיקון אחד, לא כל מיני... לא, זה בא לידי ביטוי, יותר ציבוריות, יותר לאומיות, יותר חברתיות, יותר שילוב של חומר ורוח, יותר עבודת הרגש. זה המון המון נושאים, אבל המטרה היא תיקון העולם, זה יש ה... יש משהו שכתוב בצורה ככה, ש... כי יש אנשים, הרבה מהאנשים שדתיים, לא, כאילו, לא מנהגים כאילו זה ככה. יש מקום כזה כתוב ככה, ממש כזה ככה. מה זה כתוב? זה כתוב בתורה, ואתם תראו למלכת כהנים כן, לדבר הקדוש, כן. זה מה שכתוב. כן. וזאת ה... טוב, בקיצור, ברור שאין לזה כזה, זה לא צריך לכתות ככה, לא, אני אומר, בתודעה שלנו, בתודעה שלנו, היינו בגלות, היינו דתיים, זה נקרא דתיים, רק הסתובב סביב הבית כנסת, סביב עולם התורה, סביב בן אדם למקום, 400 של הלכה, כן, 400 של הלכה. טוב,
בקיצור, ככה, אני קורא את המשנה, היו מעלים אותה לבית הדין הגדול של ירושלים. כן, קודם כל אמרנו שאנחנו לא יודעים מה עם האישה הזאת. האישה הזאת יכול להיות שהיא באמת לא הייתה בסדר, יכול להיות שהיא רצתה להרגיז את הבעל שלה. או לעורר אותה. זה איך יודעים. מה? אז איך יודעים? לא, אז אנחנו עושים את המבחן של המים. כן. אבל תכף נראה בדיוק. ומאמים עליה, זאת אומרת, אומרים לה, גברת, היא באה לבית הדין, אומרים לה, גברת, אנחנו יודעים שאת לא בסדר. תודי ואל תשתי. כלומר, אם היא מודה שהיא לא בסדר, אז היא חייבת להתגרש, בלי כתובה, כל לא חשוב. לא חשוב כרגע בדיוק. אומרים לה, ביתי, הרבה יין עושה, הרבה שחוק עושה, הרבה שכנים רעים עושים, החברה, לפעמים זה, עשי לשמוע גדול, שנכתב בקדושה, שלא ימחה על המים. כן, אומרים לה, גברת, תודי שאת לא בסדר. היית לא בסדר, ולא תמחי על המים. וכן, ולא הצטרכו לעשות. לעשות את מה שצריך. עכשיו, אחרי זה, פתאום... זה לא בסדר, זאת אומרת שהיא עשתה ממש את המעשה. לא בסדר, זה עשתה מעשה, כן. זאת אומרת, אם באמת היו תופסים אותה בלי הודעה, זה הוצאה... מה? זה הוצאה למוות. לא, לא, זה לא הוצאה למוות. זה רק עם עדים. בלי עדים אתה לא יכול להוציא אותה למוות. אבל היא מתגרשת בלי כתובה. בלי כתובה, כן. לא, רק עדים שעשו את המעשה, זה ה... כתוב מאיימים עליה, שואלת הגמרא, אתם רואים הגמרא ביחס למשנה הזאת, ורמינו, רמינו זה שיש קושיה. קושיה, מה קושיה? מביאים ברייתא. ברייתא זה מקור תנאי שהוא בעצם חולק על המשנה. תכף נראה אם חולק. כתוב רמינו, סימן שיש, זה שאלה. כדרך שמאיימים עליה שלא תשתה, כך מאיימים עליה שתשתה. זאת אומרת, אם היא בסדר, היא רק רצה להרגיז את הבעל, אומרים לה, גברת, תשתי, אל תפחדי. אם ברור לך הדבר שתאורת, עמדי על בוריך ושתי, לפי שאין מים אמרים דומים, אלא לסם יבש, וכולי, לא משנה. כצורת, לא יקרה לך כלום, זה הכוונה. אם את בסדר, לא יקרה לך כלום. אז זו שאלה, הרי אמרנו בהתחלה במשנה, שאומרים לה, גברת, אנחנו יודעים שאת לא בסדר, אז תודי. פה אנחנו אומרים לה שני הדרכים. אנחנו אומרים לה, או שתי אפשרויות, או שאת לא בסדר, ואז תודי, או שאת בסדר, ואז תשתי, ואל תפחדי. אומרים לה את שני הצדדים. אז לכאורה זה סותר את המשנה. אומרת הגמרא, לא קשיא. אתם רואים שורה חמישית, לא קשיא. כאן, קודם שנמחקה המגילה, כאן לאחר שנמחקה המגילה. זאת אומרת... למה זה סותר? מה, הגמרא של ורמינו זה סתירה. אני יודע, סתירה משתי מקומות תנאים. נכון. אוקיי, אבל פה, בברייתא השנייה, זה כולל גם את המשנה. אבל הגמרא של יש איזו סתירה, והיא אומרת לא קשיא, זאת אומרת שהיא נותנת תירוץ. כן, אבל מה הייתה הסתירה? שכתוב פה שיש לה שתי אופציות? אתה אומר שזה לא חייב להיות סתירה, אבל הגמרא הבינה שזה סתירה. כן, אז זה השני... תכף נראה, בירושלמי אומר שזה לא סתירה באמת, נכון? זה הסיפור. אז זה באמת כל העניין. אבל בעצם זה שאתה שואל שאלה, ואתה אומר תשובה, אז ברור שהגמרא הבינה שיש פה קושיה. שזה המשנה והברייתא, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. אז הגמרא אומרת, כאן קודם שנמחקה המגילה, כאן לאחר שנמחקה המגילה. אני אסביר. אני אסביר. בהתחלה באה אישה לבית הדין, מביאים אותה לבית הדין, אז בית הדין, לפני שהוא מכין את המים, הוא שואל אותה, גברת, הוא אומר לה, גברת, אנחנו יודעים שאת לא בסדר. תודי שאת לא בסדר. לא, אני בסדר, אני בסדר. רק רציתי להרגיז את בעלי, אני בסדר. טוב, אז מכינים את המים. מכינים את המים שזה כולל את המחיקה של השם. ואז לפני שהאישה שותה, שואלים אותה עוד פעם, לפני שהיא שותה, אחרי שכבר מחקתי את השם, אני שואל אותה עוד פעם, גברת, ואז פתאום משנים, פתאום אנחנו נהנים לארג'ים כאלה, פתאום... אז אמרנו שהיא רק לא בסדר. פתאום אנחנו רואים יש שני צדדים. או שאת לא בסדר, או שאת בסדר. כן? אם את בסדר, אם את לא בסדר, אז תודי ואל תשתי. אם את בסדר, אז תשתי ואל תפחדי. תשתי ולא יקרה לך כלום. כן? זאת אומרת, מה קרה? אז זאת אומרת, בעצם לפי התלמוד הבבלי, מה אנחנו עושים את כל המאמצים שמה? תודה על האמת. איזה מאמצים? להציל את האישה. מה להציל את האישה? איזה? אנחנו עושים את המאמצים, מה? לשלום בת. למה אנחנו לא אומרים לה בהתחלה את הדבר הזה? בהתחלה, שנגיד לה כבר בהתחלה, את שני הצדדים. בהתחלה אנחנו אומרים לה, גברת, אנחנו יודעים שאת לא בסדר. למה לא אמרנו לה בהתחלה את הדבר הזה? בהתחלה... זה יותר קשה שתשקר, לעשות את זה יותר קשה
שתשקר, זה סוג של פסיכולוגיה כזה, ככה. מה זה סוג של פסיכולוגיה? זה אומר, אנחנו יודעים שאת לא בסדר, אם היא לא בסדר... אז למה פתאום משתנים לדעה? למה אחרי זה אנחנו כן אומרים לה פתאום, אנחנו לא, בעצם לא יודעים, את 50%, 50%, לא? למה בהתחלה אמרנו לה, את בטוח לא בסדר? שחושבת, יודעים משהו עליה, אז היא יותר כזה ככה, בצורה מגננה כזה. התשובה היא פשוטה, אנחנו עושים את כל המאמצים שלא תימחק המגילה. איזה מגילה? השם השם. בהתחלה. אז אמרנו שבעצם, מה אמרנו בהתחלה? אמרנו בהתחלה שכל המגמה של התורה, הקדוש ברוך הוא אומר, תמחקו את השם שלי. אבל כשזה מגיע לכלל מעשה, אני עושה את כל המאמצים שהמגילה לא תימחק. זאת אומרת, יש עיקרון של אגדה, שבעצם המטרה היא לעשות שלום בית, שהקדוש ברוך הוא אומר, תמחקו את שמי, תמחקו! אתם לא מבינים, אני רוצה שתמחקו! לא, לא, רגע, לא נמחוק, לא נמחוק, נעשה את כל המאמצים, רגברת, את אומר, אנחנו נפחיד אותה, לא נמחוק! אבל היא ממשיכה, היא ממשיכה, אז אנחנו ממשיכים, אנחנו יודעים, באופן כללי. לא ברור שאולי, אולי גם בבעל, אולי שני הצדדים קיימים. בקיצור, אנחנו עושים את כל המאמצים שלא תימחק המגילה. זה ה... לא ברור, לאה. מה זה מגילה? המגילה זה שם השם, שם השם. מה? לא הבנתי את הפואנטה. הרב יסביר קודם כל מה היה בתהליך. היו כותבים... היו כותבים מגילה את שם השם. מגילה קלף, כמו, אני לא יודע, מזוזה בדיוק. קלף עם מגילה, כתוב את שם השם. מה? כתוב את כל פרשת סוטה. כתוב שם את שם השם, שם השם כתוב שם, שם השם, ואני מוחק אותו, אסור למחוק, הרי כתוב בתורה אסור למחוק את שם השם, זה לאו מדאורייתא. בדיוק. זה לאו מדאורייתא, אסור למחוק את שם השם. אבל התורה, אני שאלתי את השאלה מראש, למה הקדוש ברוך הוא אמר שבמקרה הזה לוקחים, כותבים את שם השם ומוחקים? אז אמר, כל העניין, יש לו גלל שלום בית. ושהבעל, ואולי גם האישה, יבינו שמה זה חשוב שלום הבית. הקדוש ברוך הוא אומר, זה הדבר הכי חשוב לי. כך, אתה לא מבין את זה דרך הראש, תבין דרך הרגליים. אתה תראה את השם השם נמחק, תבין על מה אני מדבר. אבל שבפועל רואים, בתהליך, רואים שבתלמוד הבבלי עושים את כל המאמצים ששם השם לא ימחק. כי זאת הלכה שאסור למחוק את שם השם. בגלל שכל הזמן אנחנו מפחדים, כל הזמן מדברים על בן אדם למקום, כל הזמן על הדתיות. כל הזמן מדברים על הדתיות. אז אפילו שהמגמה, כתוב שיש מגמה, כתוב את זה בכמה מקומות בתלמוד הבבלי, שיש מגמה כזאת של שהקדוש ברוך הוא רוצה, אבל רגע, סבלנות. רק שברור לך 100%, אז שברור לך שכבר ראית ש... אני רוצה לחזור בה? כן, שלא... קיצור, זה לא הולך, ואתה מוכרח למחוק, אז אתה ממשיך, כאילו אתה נהיה פתאום לארג' ואתה פתאום משנה את ה... גישה. זאת אומרת, זה מה שרציתי, לכן הבאתי את ה-18. כלומר, יש עיקרון, העיקרון מוסכם, ש-18 זה דבר חשוב. אבל פתאום זה נהיה 19. אז זה אותו דבר, יש עיקרון, אבל לפעמים זה... אם הדתיות, אם זה סותר את הדתיות, אז לפעמים לא בא לידי ביטוי. כן, זה ה... אתה אומר שלהפך, שהירושלמי... לא, אמרתי בבבלי עכשיו, עכשיו דיברתי על הבבלי. עוד לא הגענו לירושלמי. לא הגענו לירושלמי. עכשיו אמרתי בבבלי. הירושלמי יגיד משהו. הבבלי אומר שלמרות שיש לך עיקרון ש... הקדוש ברוך הוא רוצה שתבין דרך הרגליים מה זה שלום בית, אבל אנחנו עושים את כל המאמצים לא למחוק את שם השם. כאילו זה בערבון מוגבל. אפשר להביא את הסוטה בלי עדים? מה פה? מה? לא, עדים שנסתרה, צריך עדים, עדים שהיא הייתה עם מישהו. עדים שהתרעמה ועדים שהיא נסתרה. עדים שהיא, לא חשוב כרגע, ברור שלא, סתם ככה אי אפשר להביא את אישה. אבל יש עדים ש... שראו שהיא עשתה את הפוך ממה שהבעל אמר. אני חשבתי לומר בבבלי שבעצם אחרי שכבר נמחק שם השם, אז מאיימים עליה כן שתשתה, כי כבר נמחק השם. לא, אז לא, היה טוב, אבל קודם כל אתה רואה שלא. זה נשאר במשנה, מה פירוש נמחק השם, אבל... באופן כללי, עזוב, בלי המחיקת השם. המשנה זה לפני... בלי המחיקת השם אתה לא יודע אם האישה היא לא בסדר או כן בסדר, אתה לא יודע. אז באופן טבעי אתה צריך להגיד לה... או שאת בסדר, או שאת לא בסדר. אבל למה אתה אומר לה במשנה? זה לא למחוק את השם. רק אתה לא בסדר, רק זה לא למחוק את השם. בסדר, אבל לא ברור עוד. כן, זה כן, אבל ה-18 לא הבנתי. עוד לא היה, רק... לא, אמרתי ה-18 זה... עיקרון. כאילו, רציתי להדגים שיש עיקרון, 18, בגלל ששואלים למה 18, זאת אומרת 18 זה חשוב. אבל אומרים, זה בערבון מוגבל, בסוף יש 19.
אז זאת אומרת שזה לא כל כך חשוב. נו, אז... אז זהו, אני אומר, אני אומר שיש הבדל בין הבבלי והירושלמי בעיקרון של האגדה, שהירושלמי אומר אגדה, יסוד באמונה, זה יסוד יציב, 9 טון, אי אפשר, אי אפשר, זה לא יכול להשתנות. אז רק רציתי להדגים, בבבלי זה יכול להשתנות, זה אולי חשוב, הם אומרים את היסוד הזה של שלום בית, של שלום בית, אבל בתנאים מסוימים, לא כל כך, אפשר... זה בסדר. טוב, עכשיו נראה את הסיפור בתלמוד הירושלמי. כן, זה מתייחס לאותה משנה, אותה משנה שאמרנו בהתחלה. היו מעלים אותה, בקיצור, מה שעמנואל אמר זה התשובה, אני קצת מקצר. אפשר להסביר את זה לא כקושייה, אפשר להסביר שבעצם הברייתא היא משלימה את מה שהמשנה אומרת. המשנה אמרה רק צד אחד, שאומרים לה, גברת, אנחנו יודעים שאת לא בסדר, תודי. אבל זה לא אומר שהמשנה לא אמרה את גם את הצד השני, רק לא כתבה. אז בעצם הברייתא, בעצם היא משלימה את המשנה. היו אומרים לה שני דברים, כבר בהתחלה, לפני שאני מחכה המגילה, כבר שהאישה באה לבית הדין, אומרים לה שני הדברים, גברת, אם את לא בסדר, תודי, ואל תשתי, ואם את בסדר, ורצית להרגיז את הבעל, אז תשתי ואל תפחדי, כבר בהתחלה, ואנחנו לא מפחדים בכלל ממחיקת המגילה. לא מפחדים, בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שנמחוק את המגילה. זה בדיוק העניין. כמו שאמרת יפה עם הרבי מלובביץ' וכל הזה. כן. זה בדיוק ה... יש עוד סיפור עם הרבי מלובביץ', על אחד שאשתו לא רצתה שהוא יגדל זקן. אצל החבדניקים צריך זקן, אמרו לו, תגלה אף את הזקן, בעיקר שיש לכם בית. טוב, בסדר. בדיוק זה. אני לא יודע בדיוק זה, אבל בסדר, זה הפירוש שלי. כתחילה, מה הפירוש, מה החשבון כתחילה, איך תרדם אותך זה. טוב, יהיה בסדר, אבל... לא, זה דומה לסיפור ה... מה? לסיפור שאמרה לו להתאים את התבשילים. זה דומה לסיפור הזה קצת. ההוא שם עם הבבא בן בוטה? שם זה היה סיפור. לא, זה סיפור אחר, זה לא אותו סיפור. וגם ב... שם נדמה לי לא מופיע, דווקא... רגע, לא, זה שם, בעצם אולי זה גם מופיע שם באחד הסיפורים. כן, לא זוכר כרגע. על כל פנים, מה שחשוב אחרי זה מגיע, כדי להמחיש יותר את הסיפור, מגיע הסיפור המפורסם הידוע על רבי מאיר. על רבי מאיר ושלום בית. אחרי הסיפור, אחרי הברייתא הזאת שאומרת שבעצם, אני לא מפחיד אותנו ממחיקת המגילה, ההפך זה מחיקת המגילה, זה המגמה, בא הסיפור של רבי מאיר ושלום בית. מה היה שם הסיפור של רבי מאיר ושלום בית? כן, סיפור ידוע, אישה אחת איחרה, שמעה את הדרשה של רבי מאיר בערב שבת, בערב שבת, ואז איחרה הבית, ובעלה אמר לה שאת לא נכנסת הביתה עד שאת לא רוקקת בפניו של רבי מאיר. לא מנשקת. מה? כן, מה? ואז רבי מאיר הבין שאישה במצוקה וכו' וכו', סידר לעצמו ככה, שיחק איזה משחק ואמר, יש לי איזה מחלה בעין וצריך... אישה שתירק. תירק וכו', ואז הכל היה בסדר. אמרו לו התלמידים, מה, ככה... אנחנו לא מחשים. ככה מבזים את התורה, אתה רואה פתאום, אתה הולך ברחוב, פתאום אתה רואה אישה יורקת על הרב הראשי. זה הרי לא נתפס. מה? לא הגיוני. נכון, זה הגיוני. מה אומר להם רבי מאיר? אומר להם ברבר, ככה אני הבנתי מהתורה. הרי זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני תמחקו את שמי, העיקר שיש להם בית. אז זה בדיוק, זה מה שהבנתי. מה, אם תרביצו לו, התלמידים אמרו, היית אומר לנו, היינו מלמדים אותו. היינו מלמדים אותו דרך ארץ, היינו את אותו בעל. מה קורה? אז זהו, הוא אמר, אם היית מלמדים אותו דרך ארץ, אז הייתם פותרים מקומית. הוא מלמד אותך אחר כך. דרך ארץ. אז הייתם באמת רוצים להבין מה קורה פה, מה זה שלום בית, אז זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר. זה בדיוק. עד שלא מציירים את הציור, אז קשה להבין, אבל כשמציירים את הציור, אז רואים. כלומר, רואים איך התלמוד הירושלמי בעצם חי את הנושא הזה של שלום בית. איך הוא חי אותו פשוט? איך מדגים אותו אצל הסיפור של רבי מאיר? בצורה כל כך... מוחשית. מוחשית כזאת שיותר אי אפשר. אי אפשר להמחיש את זה בצורה יותר. שזה המגמה של התורה.
כלומר, גם הבבלי אומר שזאת המגמה, אבל ראינו בערבון מוגבל. פה זה, הוא... זאת המגמה, והוא עוד ממחיש את המגמה. היה עוד סיפור שתשבור את הנרות בראש של בבא בן. כן, אבל שם אני לא יודע אם שם... גם שם הוא הסכים, אמר לה שבגלל ששמעת לכל בעלך, יוולדו לך שני תלמידי חכמים. אז ב... גם שם הוא אמר, כן, אז גם הוא הבין את ה... זה אותו עיקרון, כן. שם אני לא יודע, אתה צודק, זה אותו עיקרון, אבל... עכשיו, היא שאלה על הדלת, גם אמרה על הדלת. כן. על הדלת. התברר שהוא הרי היה עולה חדש בישראל, אז הוא לא ידע לדבר. אבל בכל מקרה, גם שם, אמר לה, את לא תיכנסי הביתה, תלכי מהבית, עד שלא תשברי את הנרות על הראש של... שם היה שם... ואז שמעו, אז שכנות אמרו לה, לכי ויהיה בסדר, ובסוף הוא הסכים, בזאת. טוב, אני צריך לראות את הסיפור הזה שם, כל פנים, הסיפור הזה כל כך חזק, שהסיפור של רבי מאיר. אחרי זה... מה שאני רוצה לגמור, תראו שם אחרי זה, כתוב, אולי אמרתי את זה, על כל פנים, נדמה לי שלא העברתי את השיעור פה, שלום וחברתיות, ובעזרת השם, אחד השיעורים הקוראים נעביר. כלומר, הרעיון הוא איך התלמוד הירושלמי מציב דגמים, לחזק, איך הוא מציע כל מיני כיוונים לחזק את הנושא הזה של... של החברתיות, של אהבת הרע, של החברתיות בישראל. אבל יש פה דוגמה מאוד מעניינת ליסוד הזה. ראינו פה בעצם איזו סתירה בין בן אדם למקום לבין אדם לחברו. כן, עם מחיקת השם. בין מחיקת השם כאילו זה בין אדם למקום, ואילו בין אדם לחברו, שלום בית, תוך ה... וראינו שבתלמוד הירושלמי באופן ברור מנצח הבן אדם לחברו, את בן אדם למקום. הקדוש ברוך הוא רוצה יותר שנהיה בן אדם לחברו. בטח בן אדם לאשתו. בירושלמי. בתלמוד הבבלי אנחנו רואים בדיוק הפוך. אנחנו רואים שזה מגיע למצב של אימות, אז רואים שהנה, רואים שבן אדם, בן אדם למקום מנצח. כן, אני רוצה לתת דוגמה נוספת. ששייכת לשלום ולחברתיות. תראו את המקור הרביעי. והתקינו שיהיה אדם שואל את שלום חברו בשם. שנאמר, והנה בועז בא מבית לחם, ויאמר לקוצרים, השם ממכם, ואמר לרווחה השם, ואומר, השם ממך גיבור החיל, ואומר, אל תבוז כי זקנה עמך, ואומר, עת לעשות לשם בפירוטו אותיך. טוב, אני לא יותר מדי נתעכב, יש הגמרא. הגמרא אומרת, הגמרא מביאה כל מיני פסוקים. קודם כל, מה זה התקנה לשאול את שלום חברו בשם? הכוונה היא שצריך להזכיר שם שמיים, כן? השם ממך גיבור החי, השם זה שם אדנות הכוונה, לא השם אומרים, השם, כן? שם אדנות. שם השם. כן. שם ברכים. ברכה. כן. כן, השם ממכם, לא, יש שם... יש שם השם. אנחנו לא אומרים אבל את שם השם. שואלים, הספרדים שואלים לתורם, השם ממכם, ברכות השם. בסדר, אז אין הכי נמי, זה לא, לא יודע, אנחנו מפחדים כל מיני דברים לעשות. כן. תוך ה... אבל זה לא כתוב, כתוב במשנה שתקנו כן להגיד. אז למה היום לא נוהגים או לא נוהגים, לא יודע, לא יודע להסביר, לא ברור. כל פנים, מה שברור, בסוף מביאים שם פסוקים, אל תבוז כי זקנה עמך, ועת לעשות להשם בפירוט תורתיך. מה זה נקרא עת לעשות להשם בפירוט תורתיך? בסופו של דבר, התלמוד הבבלי לומד, שאם היית לומד מגדעון ומבועז, היה לך אולי בעיה, לא היית מצליח ללמוד את זה בצורה טובה. אפשר, ייתכן שלא... שלום עליכם. אולי, זאת אומרת, אפרות, הפרת התורה, כלומר, לא היינו יכולים ללמוד מכל הפסוקים, לכן אנחנו לומדים מהפסוק, עת לעשות להשם אפרו תורתיך. זאת אומרת, מה זה הפסוק, עת לעשות להשם אפרו תורתיך? מה הכוונה? הכוונה היא שיש פה, למשל, היה אסור לכתוב, כולם יודעים שאסור לכתוב את התורה שבעל פה. לפי התורה אסור לכתוב, אבל מה, ראו שאם לא יכתבו אז תסתכל התורה,
אז כזו, זה הפרת התורה, לפעמים חייבים להפר את התורה. זה ה... אז אותו דבר, זה הפרת התורה. בעצם להגיד את שם השם דרך שאלת שלום לחבר, יש פה בעיה. יש פה בעיה, אלא מה? אין ברירה. אין ברירה, המצב החברתי הוא לא טוב, צריכים לשכלל את המצב החברתי. אז זה הפרת התורה, הפרת התורה, אבל אין ברירה, מפרים את התורה. זה ה... זה הפסוק השלישי, כי זקנה אימך? לא, זה גם שייך, זה דומה קצת, אבל לא חשוב, לא אכנס בדיוק, גם אנחנו לא נגנוב ל... חגי את השיעור. דוקטור חגי את השיעור, אנחנו כבר גומרים. בקיצור, עכשיו אנחנו מסתכלים בתלמוד הירושלמי, לכאורה, לכאורה זה גם קשה יהיה לתלמוד הירושלמי מהמשנה, בגלל שהמשנה מביאה את הפסוקים האלה, את לעשות להשם מפירו תורתך, אבל תראו מה, תסתכלו שם, אני סימנתי בבולד, בשחור, אתם רואים? בעצם, מהפסוק אל תבוז כי זקנה אימך, מפה, ועת לעשות להשם מפירו תורתך, לפי התלמוד הירושלמי, זה בכלל לא שייך לתקנה לשאול את שלום חברו בשם. אין קשר. מה? לא, זאת אומרת, אין קשר בין ה... לכאורה זה קשה מהתלמוד הירושלמי על המשנה, אבל זה קושיה קטנה. אז התלמוד הירושלמי כנראה חולק על המשנה. בקיצור, התלמוד הירושלמי אומר שאין קשר בין הפסוקים, הוא דן בפסוקים האלה, אבל בלי קשר לתקנה לשאול את שלום חברו בשם. זאת אומרת, מה פה הרעיון? הרעיון שהתלמוד הירושלמי לא מסכים עם ההנחה שלאמירת שלום בשם זה הפרת התורה. לא יכול להיות שזה הפרת התורה, זאת מגמת התורה. מגמת התורה שיש שלום בחברתיות, לחזק את השלום והחברתיות. אז זאת מגמת התורה. לא יכול להיות שזה הפרת התורה. איזה הפרת התורה? פשוט חכמים אמרו, זאת מגמת התורה, ותקנו לעשות את זה. אבל ברור שזאת מגמת התורה. ואז בעצם שתי הפסוקים האלה לא קשורים למה שכתוב כאן. נכון, לא קשור בכלל. אין לזה שום קשר. באמת זה נראה, אין קשר. מה? לא, לפי המשנה ולפי התלמוד הבבלי, ברור שיש, כי זה הסוגיה שם פה, בזה, אז ברור שיש קשר. טוב, זה גם פשט המשנה נראה. זה פשוט התלמוד הבבלי. מה זה, איך שייך כאן על תבוז כי זקנה אימך? זה משהו דומה לעת לעשות להשם אפילו תורתך. לא בדיוק הבנתי בדיוק. טוב. שכתוב שאם יש מישהו זקן ושכח תלמודו, צריך לכבד אותו. ולומדים את זה מאיפה? מהלוחות השבורים. זאת אומרת, אל תבוז כי זקנה אימך, יש בזה עניין של עדיין לתת לו כבוד כמו שהוא בצעירותו. קודם כל, אל תבוז כי זקנה אימך, התלמוד הירושלמי אומר שם, בסוגיה הזאת, הנה בסוגיה פה הוא אומר, מרוויאס. כן, זה ש... אל תתייאש מעם ישראל שהוא גם עייף. עייף ו... אל תתייאש, אני לא יודע איך באמת זה קשור לזה, אבל זה יסוד חשוב, אל תתייאש מעם ישראל, תראו אותו עייף, תגיד, אין מה לעשות, חומרנים, אין מה לעשות, אל תתייאש. אבל האמת היא שאני לא הבנתי בדיוק... לא, לפי הירושלמי זה בסדר. לפי הבבלי... לפי הבבלי... לא יודע בדיוק, אני לא יודע גם איך הפסוק נכנס, אבל זה דומה משהו לעת לעשות לשם פתורות, אני לא ממש מבין עד הסוף. בכבוד. תודה רבה. יפה, אז עסקתם גם בנזיר וגם בסוטה? עסק. אני רואה פה גם דפים על, גם מקורות הנזיר, נכון? כן. גם בנזיר וגם בסוטה. אפשר? אמרתי שה... במילה אחת, אמרתי שה... אמרתי שכל הנושא של מחיקת השם, מה זה הרעיון של מחיקת השם? למה למחוק את השם? כל הרעיון של מחיקת השם בא לומר שהקדוש ברוך הוא אומר שהדבר המרכזי בעולם זה שלום בית. זה ה... וראיתי שהראיתי אחרי זה גם התלמוד הבבלי מציב את העיקרון, אבל בערבון מוגבל, שזה מגיע לכלל מימוש בשטח, אז זה לא פשוט. תלמוד הירושלמי חזק יותר בעניין. תלמוד הירושלמי הוא אומר שממחיש את זה למה הקדוש ברוך הוא רוצה וזה שהוא רוצה שנמחק את המגילה. הסיפור הזה על האישה ששמעה את דרשתו של רבי מאיר מופיע בה
לא, את בירושלמי, זה בדיוק הבנו, זה סיפור. אבל זה מופיע גם בירושלמי. זה לא מופיע בבבלי? לא, מה פתאום, הוא לא מופיע בבבלי, רק בירושלמי. הסיפור הזה מופיע רק בירושלמי. נכון, אחרי הסיפור, באותה סוגיה, זה גם שייך לעניין. זה בא להעצים את ה... קיצור, טוב, קיצור, תקח את הדף, נסה להבין, הוא קיצור. אני אסביר לך בחזור. אה, לא בא... אנחנו באנו איתו. אה, מה, באתם איתו?